שלום, שמי נילי עמית. אני משמשת כמקשרת בין מוזיאון פולין לבין ישראל. אנחנו נמצאים באולם הכניסה של המוזיאון, ורציתי לספר לכם קצת על ההיסטוריה שלו. המוזיאון הוקם כפרויקט משותף בין משרד התרבות הפולני לבין העיר ורשה והמכון היהודי הפולני. השותפים האלה, כל אחד מהם תרם כסף על מנת להנציח את זכר 1,000 שנות היסטוריה של יהודי פולין. המוזיאון נפתח ב-19 באפריל 2013, ביום המציין 70 שנה לפרוץ המרד בגטו ורשה. תכנן אותו ארכיטקט פיני בשם ריינר מחלמקי, וכפי שאתם רואים, זהו אחד המבנים היפים ביותר של הארכיטקטורה המודרנית. המוזיאון זכה להכרה בינלאומית כשנבחר למוזיאון הטוב ביותר באירופה לשנת 2016. הבניין המופיע על המסך הוא מוזיאון פולין, 1,000 שנות היסטוריה של יהודי פולין. הוא מראה את התרבות העשירה שעבדה בשואה ומשמר ומכבד את זכר הנספים. המוזיאון ניצב במקום בו היה בעבר גטו ורשה. לידו נבנו כבר שתי אנדרטאות, האחת ב-1946 והשנייה הידועה יותר, פרי עבודתו של הפסל נתן רפופורט, נחשפה ב-19 באפריל 1948 לציון 5 שנים לפרוץ המרד בגטו ורשה. על הפאנלים מזכוכית המצפים את קירות המוזיאון מופיעות אותיות בעברית ובפולנית שיוצרות ביחד את המילה פולין. מיוחדת מאוד היא גם המזוזה שעוצבה מלבנה שנחפרה מהריסות גטו ורשה. ב-2014 פתחנו את תערוכת הקבע שלנו. התכנים שלה עוצבו מבחינה אינטלקטואלית על ידי צוות של חוקרים, היסטוריונים מכל העולם, מפולין, מישראל, מארצות הברית, מאירופה. הייתה זו עבודת צוות שהייתה מאוד מאוד חשובה, היות שכל אחד הביא את הניסיון שלו ואת הידע שלו כהיסטוריון, אבל גם את הרגישויות שקיימות בכל ארץ וארץ לגבי התכנים של התערוכה. ולכן הגענו למספר כל כך רב של מבקרים. ילדים, נוער, אנשים מבוגרים, אנשים צעירים, אנשים שיודעים הרבה על תולדות יהודי פולין, אנשים שלא יודעים על כך דבר. והתערוכה מדברת לכל אחד. בשנים האחרונות, כפרויקט משותף בינינו לבין משרד החינוך הישראלי ומוסד יד ושם, הכשרנו כ-400 מדריכים מישראל אשר באים ומבקרים במוזיאון שלנו עם הנוער הישראלי שמגיע לכאן במסגרת מסע פולין. המוזיאון שלנו כמובן גם מרכז תרבות, מרכז חינוך. זה לא מוזיאון שנסגר בשעה 18:00. תמיד מתקיימים כאן אירועים או מדעיים או אירועי בידור, כולם קשורים כמובן לתרבותם של יהודי פולין. וכמובן אתם יכולים לראות כאן את האודיטוריום הנפלא, את המרכז החינוכי, את כיתות הלימוד ואת החלל הנפלא שבו אנחנו מארחים את הילדים, והוא נקרא על שמו של המלך מתי הראשון, דמות שיצר יאנוש קורצ'אק בספרו המפורסם. המוזיאון הוא לא רק תערוכת קבע. אנחנו מציגים לקהל הרבה תערוכות זמניות, רבות מהם זכו להתעניינות יוצאת מן הכלל מצד המבקרים. אני אזכיר כאן רק כמה תערוכות מאוד מאוד בולטות. אחת מהן על ממלכתו של המלך מתי הראשון, השנייה על הקשר המיוחד בין הערים גדיניה ותל אביב, שצמחו וגדלו באותו זמן והן מאוד מאוד דומות מבחינת האופי ומבחינה ארכיטקטונית. וכמובן התערוכה שנערכת עכשיו בשם כאן מורנוב, שמזכירה את העבר, את ההווה ואת העתיד אולי של השכונה שבה נבנה המוזיאון.